נסיך על הירח, כתבה ריקי זקן. כבשה אחת בשדה ביקשה בכל כוחה, קח אותי איתך. כי הבית ראה, אמרה הכבשה, חבריי הכבשים ישנים, בוא נלך לטייל פן העיר, אם תרצה, קח אותי איתך לעיר. כבשה קטנה שובבונת, לא נרדמת הקטנטונת, והיא רצה בטלטלי המקפצים, ואני עושה לה עם האצבע, כבשונת שקט, פן העיר את האחרים. ומה פתאום ואיך קרה שכל הכבשים נרדמו ואת ערה? ספרי כבשונת, מה קרה? סיפרה הכבשה שהיא התעוררה, ראה משמיים, הקפיץ אותה נורא, ראתה את חבריה הכבשים לצד השני מתהפכים, ובשינה עמוקה ממשיכים. אמרה הכבשה, גם אני מהרעם שכחתי, ודע לך מהרעם כלל לא פחדתי, הרעם רק העיר אותי, אז התעוררתי. בא, נלך לטייל, מבקשת הכבשה, נלך פן העיר, אם תרצה, קח אותי איתך לעיר. ואיך תסתדרי בעיר כבשונת, העיר גדולה ואת קטנטונת? טוב, הסכימה הכבשה שנשאר, ביקשה, ספר לי, ספר, מדוע אתה ער? הבית, חבריי הכבשים ישנים, ספר בשקט, בן העיר, אחר כך אם תרצה, קח אותי איתך, לעיר. אמרה הכבשה שיש לה חשק לשיר. ואני אומר לך כבשונת, זה זמן מנוחה, הצטרפי לחברייך, ונומי לך. בינתיים אספר לך על נסיך קטן שהלך והלך עד שהגיע לירח. מה מצא לו נסיך קטן על הירח, והאם הירח צוחק? שאלה הכבשה עם פה מפהק. על הירח, בשביל הכוכבים, מצא לו שם נסיך, חברה אמיתית. על הירח, מאחורי העננה, נסיך מצא כבשה קטנה. והוא כתף לכוכב, ונתן בידה, והלך, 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 על הירח. חלום על ים, כתבה ריקי זקן. גל בלשבת תחת הצמרת של עץ התות, על ענפים נשען לו נח, מצמרת חלם על הים. באמצע החלום שמע, סליחה, סליחה, אני חצי מבושל, עולה לי החום, אני מעט מבולבל. גל ראה במו עיניו, דק קטן, קופץ מול פניו. שלום דג חמוד, האם הלכת לאיבוד? אוי שנרדמתי בטעות, מצטער, עשיתי שטות.
כעת אני ער, במקום אחר, מצאתי חבר. תגיד שאתה עוזר, הכל פה חול וחול, למצוא את האוקיינוס, אינני יכול. אמר הדג לגל, בבקשה, קח אותי לאוקיינוס הכחול, אם אתה יכול. בדרך, תספר לי על צמרת עץ התות, ואני אספר לך סוד כמוס על האוקיינוס. הוא אף פעם לא נרדם, והשקט שם מושלם. אוי שנרדמתי בטעות, מצטער, עשיתי שטות. חלמתי על צמרת, עץ, התות. לא נורא דג חמוד, אמר גל לדג, אתה לא אבוד. האוקיינוס קרוב, ובעוד דקותיים תצלל עמוק בתוך המים. ואני אחזור לשבת תחת צמרת עץ התות. בשפת הים נעים, אהיה שלום דג, כאן אנחנו נפרדים. אמר הדג, להתראות, תודה רבה, היה לי די, אהיה שלום וביי. חילזון ורוח, כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר, והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה, ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו, כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון, ורוח באה בססון, הביאה אמא מחול ומעט שערת חול. ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח, ובפעם אחרת לשחק עם הרוח. רוח באה בססון, עם בלון ואפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשבת מסתובבת, חלש ומהר, חילזון עוצם עיניים, בקונחייה מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר. נועם, קוסם המילים, כתבה ריקי זקן. נועם יקריא לי סיפור לעת ערב, לאט ולא ימהר, ושקט בחדר, שקט לעת ערב. נועם יקריא לי סיפור
וקולו נעים וברור. הוא יקריא, ידפדף ויעביר, ומילותיו יישארו תלויות באוויר. ככה זה שנועם מקריא, המילים יוצאות מפיו לפי הסדר, תופסות טרמפ על ענן ומרחפות בחדר. פעם מזמן שהייתי קטן, חשבתי שנועם קוסם, ולפני שהוא פותח ספר הוא לובש גלימה קסומה. נוקש על הספר שלוש פעמים עם מטה קסמים, וככה יוצאות לו כל המילים. נועם קורא לבד בלי עזרה של אף אחד, הוא מספר שהוא למד, והוא יקריא לי סיפור נחמד. ככה זה שנועם מקריא, המילים יוצאות מפיו לפי הסדר, תופסות טרמפ על ענן ומרחפות בחדר. ובשבילי הוא נועם, קוסם המילים, אשר בא מן העתיד לקחת אותי בטיסה קלה אל החלל, להגיע עד לעננים, לרחף עם המילים. בשבילי הוא נועם, קוסם המילים. נס מתנוסס, כתבה ריקי זקן. וכאשר יבוא היום ותאמין בניסים הם יקרו, תאמין ילד, ניסים קורים, ונס יבוא עד אליך עם אותו תזמין, רק תאמין. כל יום עם האור בשמיים מתכנסים פיות ומלאכים, מפזרים על הקרקע ניסים. האור מגיע מעורר, כשהאור נוגע אי אפשר לישון יותר, צריך לקום, להתעורר, ללכת אל מקום אחר. האור מגיע ונוגע, הנוג ומשחרר, צריך לצאת ולמהר. בחוץ ניצן כבר ער, ומלמעלה ענן מספר, זה נס להתעורר. נס השמש הזורחת ושוקעת במקום אחר, הנס מולך, תאמין, נס יבוא עד אליך, עם אותו תזמין. כמו משאלת לב, אם תזמין, יבוא אליך נס אוהב. רק תאמין, כאשר יבוא היום, תבין את אשר אינך מבין היום, הכל תמון בו, בחלום. אז תחלום כל יום חלומות מתוקים, כי ניסים באים ממרחקים. תאמין בעצמך ונס יבוא עד אליך. נשיקונת, כתבה ריקי זקן.
משיקונת ליום טוב. זה מה שאתה צריך. משיקונת טובה ליום של אהבה. זה מה שאתה צריך. אחר כך תמשיך. כך חייכן ונשיקונת על הלחי. משיקונת טובה ליום של חיוכים. זה מה שאתה צריך, שתדבק לך נשיקונת ללחי. נשיקונת שתלווה אותך כל היום. נשיקונת תעשה לך יום חלום. נשיקונת ליום טוב. נשיקונת לאהוב. שתעשה לך יום נעים, שיהיה לך בלב חמים. נשיקונת טובה ליום של אהבה. נשיקונת